הפחד העמוק ביותר שלנו הוא לא שמא אנחנו חלשים מדי. הפחד העמוק ביותר שלנו הוא שאנחנו בעלי עוצמה מעל כל שיעור. 8 שנים האלה בשבילי, בזכות צור, היו מדהימות. גם גדלו 7 וגם 8, עפו 9 פעמים, שלוש, 4. היי צור. תמיד חינך אותי ותמיד היה איתנו. תמיד היה נורא כיף לדבר איתו, ותמיד עדיין נורא כיף לדבר איתו. גם במילים קשים הוא עוזר ותומך. שהוא כזה תמיד זורם ונחמד כזה, והוא לא צורח ורציני יותר מדי. אז צור, בעצם מה שהכי בולט בך זה שידעת באמת כל פעם שקשה לבן אדם, ידעת איך לעזור לו ולהקל עליו. היי צור, מה קורה? הוא תמיד גמיש כזה ועושה מה שרוצים. צור כמו אבא שלנו. כן, אמר לו, אתה רוצה לשחק איתי? וכולם אמר לו, והפנקן אמר לו, מה אתה אומר שנשחק? ואם אתה תנצח, אני אתן לך את העדר הזה, הוא עדר מחושב, אפשר יהיה לזה משהו. היי צור, מה קורה? לא משנה עד כמה הוא עצבן אותנו או משהו כזה, הוא פשוט היה אדיר ותמיד אהב אותנו. אני אוהב מאוד את צור כשהוא מטייל איתנו, כי הוא גם נורא אוהב לטייל מלא, זה ממש כיף, וגם בטיולים הוא מדבר איתנו על דברים כאילו אישיים. אנחנו מתים עליך? היה קל. באמת אתה כמו אבא בשבילי, תמיד שיש בעיה כלשהי אתה יודע לפתור אותה. תודה. אני אוהב את צור כי הוא כאילו יכול להיות ממש כמו חבר שלך. לא יודעים מה נעשה בלעדיך. שיהיה לך בהצלחה, חולה עליך. אנחנו אוהבים אותך. מאוד. היי. צור, מה? נשמע. מה? נשמע. what do I want to be when I'm big? אני להיות במאית. לא יודע. פסיכולוגית. מורה כמו צור, ראש ממשלה. אני רוצה להיות הכל. שחקנית, זמרת, נגנית. אני רוצה להיות צייר כשאני גדול. אני רוצה להיות ארכיטקט. להיות או שחקן או במאי. לי קוראים חנן, אני אבא של צור, הרבה סיפוק והרבה גאווה. צלילי המוזיקה היה משהו בלתי רגיל. 26 לאפריל 2013 צפינו במופע של תלמידי צור, בוגרי כיתה ח', והתרשמנו מאוד. חוויה תרבותית, חינוכית, מקסימה. אני חושב ששני הצדדים בעסקה הזאת יצאו ברווח גדול. בבקשה, רון, שלח לי מברק. אני אתחיל אותו בשבילך. היי. צור, מה קורה? נו, לא, זה לא... לא, בלי. בלי זה... היי. צור, מה? קורה. אנחנו אוהבים אותך. מאוד.